היום הזה חזרנו 350 אלף שקלים, מחיר זריקה אחת. תחשבו שזה מחיר התרופה שהילד שלכם צריך. שלב בוקובזה, רק בן 6, חולה בניוון שרירים, זקוק ל-6 זריקות כאלה, מחיר כל אחת 350 אלף שקלים. ואלדד בוקובזה איתנו, אלדד שלום לך. שלום. ושלום גם לשלב, שלום שלב. שלום. מה שלומך שלב? בסדר. חמוד. אלדד, ספר לנו על שלב. שלב ילד בן 6, הוא נולד עם מחלת SMA, זה מחלה שזה ניוון שרירים. בשנה האחרונה יצאה תרופה שאושרה ב-FDI כדי לעזור לילד, ואנחנו מנסים להשיג את התרופה בכל דרך אפשרית. פתחנו כל מיני אתרי גיוסים כדי להציל את הילד הזה. ספר לנו קצת על היומיום, איך נראה היומיום שלכם, של שלב, מה הוא מסוגל לעשות כילד בגיל הזה, בן 6? הרבה הוא לא מסוגל לעשות, הוא כרגע, אתם רואים, בכיסא גלגלים, ידיים חלשות, יושב לבד, קשה לו מאוד לשבת לבד. דברים אלמנטריים פשוטים קשה לו מאוד לעשות. ואנחנו דורשים את התרופה כדי להציל את הילד הזה. אתם צריכים להבין שעכשיו זה מצב מאוד בסדר, כי בדרך כלל אנחנו מגיעים איתו לאשפוזים כל חודשיים, שלוש, אשפוזים בבתי חולים, שאנחנו נכנסים לבית חולים ולא יודעים אם אנחנו יוצאים. אני פונה לרופא ואני אומר לו, מה קורה עם הילד? זה אומר לי, אני לא יודע אם הוא יצא או לא יצא עם בית חולים. אנחנו חיים בסבל בערך בחמש שנים האחרונות. כלומר, כך נראית המציאות שלכם אחרי שהרופאים לא נתנו לשלב סיכוי מעבר לשנה הראשונה כשהוא נולד. נכון, אבל ברוך השם, אתם רואים, הילד חזק והוא מקבל הרבה אהבה מאיתנו. כן. וזה ילד מאוד מיוחד. הלוואי שהוא יכול להגיד כמה מילים והייתם מבינים על מה אני מדבר. זה ילד עם נשמה מאוד גבוהה, ילד מאוד טוב. הרבה אנשים טובים רוצים לעזור לנו ועוזרים לנו. יש כוכבת הילדים, נתי הגעת יופתי, שבאה ועוזרת לנו ותומכת בנו. ואתמול הביאה טורי גלר לשמח את הילד הזה אצלנו בבית. והיא עשתה ב-26-11 ערב התרמה במשכן אומניות הבמה. וב-14-3 היא עושה עוד ערב עם כל מיני אומנים. היא כוכבת ילדים שכל הזמן עוזרת לנו. ויש עוד הרבה אנשים טובים שהולכים איתנו בדרך כדי להציל את הילד הזה. אלדד, אנחנו מדברים על עלות של 350 אלף שקלים לזריקה אחת. זה סכום אסטרונומי, ושמענו את שר הבריאות לשעבר ליצמן לפני כמה שבועות אומר שמדובר בתרופה שיינתן למימון במסגרת סל התרופות, אז למה השלב לא זוכה למימון הזה? יש שלוש סוגים למחלה, יש טייפ 1, טייפ 2, טייפ 3. כן. טייפ 1 קיבל טיפולי חמלה, שבהתחלה שלב היה טייפ 1, ועכשיו עשו את זה טייפ 2, לא יודע מאיזשהו סיבה, כנראה שהילד גודל אז הוא מקבל דרגה פחות חמורה. והם נתנו את זה רק לטייפ אחד. זאת אומרת, הילד שלי, כנראה שהמדינה אומרת, לפי המדינה אומרים, שהוא לא מספיק מסכן כדי לעזור לו. הוא לא מספיק מסכן. שהילד הזה מגיע למצב, פעם בכמה חודשים, עומד לקפח את חייו, והמדינה, מבחינת המדינה, לא, הוא לא מספיק מסכן. אני רק שואל שאלה אחת. כל אחד שמחליט, או כל אחד שיש לו את הדרך להחליט, שיבוא רק יתחלף עם הילד הזה יום אחד. יום אחד שהוא לא יכל לשבת, יום אחד שהוא לא יצליח להתהפך במיטה, יום אחד שהוא לא יצליח להיכנס לשירותים, הילד הזה נכנס לשירותים חוקן, יום אחד שהוא לא יצליח להזיז את הידיים שלו, רק יום אחד. ואז אני רוצה לראות את אותו שר שאמור להחליט מה הוא היה עושה. רק יום אחד, לא אומר לו להיות חמש שנים, שש שנים ככה. יום אחד, יום אחד, שהוא בלילה לא יצליח להתהפך מצד אחד לצד השני, כי לא נוח לו. כן. אני רוצה לראות, יום אחד שאותו שר, או אותו חבר כנסת, או אותו אחד שמחליט על הכסף, שיתחלף אותו רק יום אחד. רק יום אחד. אלדד, הדברים האלה כואבים, משהו נוסף שאתה רוצה לומר לנו בשיחה הזאת, לפנות לציבור? אני פונה לכל מי שאחראי על מתן התרופה הזאת. תקשיבו, התרופה הזאת יכולה להציל ילדים. זה עניין של כסף. המדינה נותנת וזורקת כסף בכל מיני דברים סתם. קונים טילים, קונים כל מיני דברים. תעזרו לילדים האלה לחיות. שאלוהים לא ייתן לכם להיות במקומם. אני אומר, אני פונה לכל אחד ואחד מכם. אם אתם מחליטים, אתם בשבילכם יום,
יום ועוד יום עובר, ואף אחד לא מחליט ולא נתן תשובה לגבי הילד. הילד סובל. כל יום אצלו זה כמו אלף ימים אצלכם. קשה, תעזרו לילדים האלה. אל תחשבו, תעזרו לילדים, תעזרו לילדים. ואני מבטיח לכם דבר אחד, שאני לא ינוח עד שאני לא יעזור לילד הזה ולכל הילדים. במידה, ואתם לא תאשרו את זה בסל הבריאות, אנחנו נרעיד לכם את המדינה. כן. המדינה, אני מבטיח לכם אישית, אני יריד לכם את המדינה. אלדד, הזעקה שלך... ואני מבטיח לכם. הזעקה שלך נשמעה, ואני רוצה להודות לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה.